שלום, שמי תתי. אני רוצה לספר על מוצר שקוראים לו ג'וס פלאס, שאני צורכת אותו כבר כמה זמן, ותוך כדי לקרוא את המחקרים על המוצר הזה גיליתי שאחד המחקרים שמתעסקים במוצר מדבר על פריודונטי. מחקר פריודונטי, מה זה פריודונטי? זה מחקר שעוסק בנושא של בריאות החניכיים. ולמה המחקר הזה תפס את העין שלי? כי בעלי הוא רופא שיניים, ואני דרכו כבר 20 וכמה שנים חשופה לכל הבעיות המאוד מאוד קשות שיש מדלקות חניכיים, שנראות כמו משהו קל ופשוט, אבל בעצם עלולות לגרום להמון המון המון סיבוכים. ואז המחקר הזה תפס את העין שלי וקראתי אותו, וגיליתי שהמוצר הזה שאני צורכת אותו הוא גם עוזר מאוד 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 לנושא של דלקות חניכיים. זה מה שהמחקר גילה. אז סיפרתי על זה לכמה קולגות של בעלי, והם מאוד מאוד התלהבו, והם התחילו לבקש מפציינטים שלהם, שיש להם בעיות חניכיים חריפות, ליטול את המוצר. ואז באמת הסתבר שהמוצר הזה שהוא בעצם אבקה מרוכזת, מזון מלא של פירות וירקות ופירות יער, פשוט מחוללת קסמים בתחום הזה, שהוא תחום מאוד מאוד בעייתי, שהטיפולים מאוד יקרים וגורם להמון המון עוגמת נפש, וכל מה שצריך בעצם זה ליטול את האבקה הזאת באופן סדיר, וזה עוזר באופן יוצא מן הכלל לנושא של דלקות חניכיים. יש כאלה שזה ממש ממש פתר להם את הבעיה, וגם אלה שלא, זה מאוד הקל עליהם. אז אני פשוט ממליצה בחום, למוצר קוראים ג'וס פלאס.